הכבד שלנו זה האיבר הראשון שפוגש את האוכל שאנחנו אוכלים, את החומרים שאנחנו מכניסים לגוף. אז אם יש כבד שומני, זה אומר שכבר הכבד לא עובד טוב בעומס הזה, משהו לא תקין איתו, וזה יכול להביא לכישלון כבדי ולצורך בהשתלת כבד. ומסתבר שבארצות הברית, לפי המחקרים שעשו על אוכלוסיית ארצות הברית, ואני לא ראיתי נתונים על הארץ, אבל אני מניחה שגם אם יש אצלנו פחות, זה לא בהרבה, כ-88% מהאוכלוסייה יש להם איזושהי הפרעה מטאבולית. איך זה מתקשר להשמנה והרזיה? ושלום פטרישה, כיף לראות אותך. איך זה מתקשר להרזיה והשמנה? כי הרבה פעמים חושבים שאנשים שמנים כנראה יש להם, הם בסכנה למחלות מטאבוליות, או שיש להם מחלות מטאבוליות, ואנשים רזים, אין להם מה לדאוג, כי הם רזים, אז הם לא צריכים לדאוג שלא יהיה להם סכרת או יתר לחתם או כבד שומני, וגם אם כן, לא נורא, כי הם רזים. וזה ממש לא כך. צריך להבדיל, הם לא אחד לאחד השמנה ומחלות מטאבוליות. הם לא אחד לאחד מקבילים. יש הבדל. האמת היא שיש אנשים שיש להם עודף רקמת שומן, והם בריאים מבחינה מטאבולית. הם לא סובלים מכל המחלות האלה. יש אנשים שהם רזים, חתיכים וחתיכות, שמסתובבים עם כבד שומני, עם קדם סכרת, עם יתר לחץ דם, והם הולכים, ואגב, הרבה פעמים הם לא יודעים מזה, כי בניגוד לשמנים, הם לא בודקים בכלל, כי הם חושבים שהם לא צריכים, כי הם רזים, אז הם לא צריכים לבדוק את הדברים האלה, הם לא עושים בדיקות, אז הרבה פעמים זה מתגלה מאוחר מדי, רק אחרי שזה מסתבך למחלות על אמת, של סכרת ויתר לחץ דם. והאמת היא שאומנם באחוזים, הרזים סובלים פחות ממחלות מטאבוליות מאשר השמנים, אבל מספרית זה יוצא יותר גדול, כי איזה אותה אוכלוסייה הרבה יותר גדולה. אז אם אנחנו מדברים שאנשים עם השמנה או השמנת יתר, זה בערך 80% מהם יש להם מחלות מטאבוליות, ואנשים רזים רק בסביבות 40%, עדיין במספרים אבסולוטיים הם עוד יותר. וביחד אנחנו מגיעים כבר להרבה יותר ממחצית האוכלוסייה. וזה המשבר הבריאותי שיש לנו היום, שהוא יותר גדול מהקורונה, כי הוא הולך להיות איתנו הרבה יותר שנים מהקורונה, וזה אפילו מתקשר לקורונה. כי האנשים עם הבעיות המטאבוליות האלה, הם אלה שחשופים להסתבך ולא עלינו למות מהסיבוכים של קורונה. אז השאלה, אם אתם בריאים, מבחינה מטאבולית, זו שאלה הרבה יותר חשובה ומשמעותית מאשר האם אתם בעודף משקל, בהשמנה או במשקל תקין. זאת אומרת, כמה אנחנו שוקלים ואיזה בריאות מטאבולית יש לנו, זה ממש לא, זה הם לא מקבילים. הם לא מונחים שהם שווה ערך אחד לשני. והבריאות המטאבולית שלנו, זה מה שמבטיח שאנחנו נגיע לגיל פנסיה בפעילים, עם חיות, עם אנרגיות, עם יכולות פיזיות, לעשות את כל הדברים שאנחנו חולמים לעשות אותם ורוצים להגשים אותם בגיל הפנסיה. לטייל, לשחק עם הנכדים על הרצפה, לעשות ספורט, לטייל, כאילו לעשות את כל הדברים האלה ולא לבלות את הזמן שלנו, להתרוצץ בין רופא לרופא. והעובדה היא, אם דיברנו על זה שבארצות הברית היום רוב האוכלוסייה עם בעיות מטאבוליות, באמת פעם ראשונה בהיסטוריה של האדם רואים מצפים לירידה בתוחלת החיים בשנים הקרובות. זאת אומרת שאנשים כבר מתחילים לחיות פחות וגם מתחילים לחיות פחות בריאים ממה שהיה קודם. וזה נורה אדומה שאנחנו חייבים לשים לב אליה. וזה קורה גם בארץ. וזה קורה בגלל האוכל שאנחנו אוכלים בעיקר. רוצים
שאנחנו נאמין שאם נאכל פחות ונזוז יותר, זה הפתרון להשמנה ולכל הבעיות שלנו. וזה לא נכון. זה לא הרבה הרבה יותר חשוב מכמה אנחנו אוכלים, זה מה עשו לאוכל שלנו. כי המזון המעובד, החומרים שאנחנו מקבלים מהמזון המעובד, הגוף לא מחליף אותם לתפקידים שהוא צריך באותה צורה כמו מזון מהטבע. מזון טבעי, הגוף שלנו יודע, כי זה מה שאכלנו במשך עשרות אלפי שקלים ומיליוני שקלים, אכלנו מזון מהטבע. אכלנו מזון מן החי, חיות, אכלנו צמחים, זה מה שאכלנו. והגוף שלנו יודע להחליף את החומרים האלה לדברים שיסייעו לגוף לשרוף אנרגיה, לקבל אנרגיה ולבנות את התאים ולסלק את התאים שנשחקו, את הפסולת, לסלק את הפסולת ולבנות מחדש את מה שצריך. אבל המזון המעובד חסרים לו הרבה מהמזונות החשובים, ולפעמים מנסים כאילו מפרקים אותם ואז מחברים אותם ביחד ואומרים שזה עדיין בריא וזה עדיין אותו דבר, וזה לא נכון. דוגמה, אחת מהדוגמאות הכי טובות זה הסיבים שבאוכל שלנו. מזון מעובד הרבה פעמים, גם אם הוא כביכול עשיר בסיבים, מה שעשו, פירקו אותו לחתיכות ואז חיברו ביחד את המילנים, הסוכרים וסיבים, ואז אומרים שזה עשיר בסיבים. העניין הוא שאי אפשר לחבר מחדש מה שהתפרק. או כשעושים כל מיני מניפולציות על אוכל, מוציאים חלבון בצורה מלאכותית, ואז מוסיפים אותו לגבינה או להמבורגר צמחי, זה ממש לא אותו דבר כמו אם אוכלים אפונה, או אם אוכלים איזה חלבון מאפונה, שהפיקו אותו מאפונה, ושמים אותו באיזה המבורגר צמחי. זאת אומרת, השאלה לא רק כמה אנחנו אוכלים, או כמה קלוריות יש באוכל שלנו, אלא איך הגוף שלנו מנצל את אותם קלוריות. זה גם מאוד מאוד קובע כמה נשמין ונרזה מאותם קלוריות, וגם זה קובע הרבה יותר חשוב את הבריאות המטבולית שלנו. וזאת הסיבה למה כל כך הרבה אנשים לא מבינים למה יש להם קדם סכרת, למה יש להם יתר לחץ דם, למה יש להם כל מיני, הרופא אומר שמראים סימנים של כבד שומני, ואומרים, אני לא מבין, אני לא אוכל ג'אנק פוד, אני רק אוכל או אוכל אמיתי, אבל מה זה אוכל אמיתי? אנחנו איבדנו לגמרי את הצפון לגבי אספקת המזון שלנו. כי אוכל אמיתי זה האוכל שלא התעסקו בזה. אני תמיד אומרת, אם אתם באמת רוצים להיטיב לעצמכם מבחינת הבריאות המטבולית, תאכלו לא דברים שתעשיית המזון קבעה שזה ארוחת בוקר וזה ארוחת צהריים וזה ארוחת ערב, כמו דקני בוקר, כמו המבורגר צמחי, כמו לא יודע, כל מיני דברים שלא אפשר למצוא אותם באמת בטבע. אבל אוכל אמיתי זה אוכל שהוא קרוב לטבע שלנו, זה הדברים שאכלנו לפני 80 שנה. הרבה פעמים מאוד מאוד קשה לאכול אוכל בריא ולא ולהתאפק מול המזונות ההיפר טעימים עליה. כל המזונות שהם כל כך עשירים בסוכרים, בעמילנים, שזה בעצם סוכר שהוא לא מתוק, והמזון המעובד הזה, כי הוא הרבה יותר טעים והרבה יותר מושך והרבה יותר קל והרבה יותר זמין והרבה יותר זול מאוכל שבא מן הטבע היום בעידן שלנו. ואז כשזה כל כך, ולמה זה קורה? כי המאכלים האלה ממכרים. לא רק שהם מזיקים לנו, זה לא קלוריות ריקות אנשים, זה קלוריות שמפריעים, שגורמים להפרעה בחילוף החומרים שלנו. ואז מה קורה? לא רק שהם מפריעים לחילוף החומרים שלנו, למטאבוליזם שלנו, ומקלקלים אותו, מקלקלים את המנגנונים האלה, כי המנגנונים האלה לא מקבלים את מה שהם צריכים באמת, אלא הם ממכרים. וכשהם ממכרים, בדומה לסיגריות וסמים ואלכוהול, לפעמים יודעים שזה מזיק,
ולא מצליחים לעצור. ולכן אני הרבה פעמים אומרת שמי שיש לו הפרעה מטאבולית, מי שחושב שהוא לא שיש לו בעיה של בריאות מטאבולית, יתר לחץ דם, סכרת, קדם סכרת, כבד שומני, או אפילו התחלה של כבד שומני, אל תחכו שזה ברמות, כשהסכרת פורצת, זה כבר too late, זה מאוחר, הנזק כבר נעשה, אבל כשמראים סימנים של קדם סכרת או תנגודת אינסולין, זה הזמן לפעול. ומה שאנשים לא יודעים, כי הם לא מנסים, כי זה נשמע להם קיצוני, ותכף נדבר על מה זה אומר קיצוני, זה שגמילה מלאה מכל הסוכרים והמילנים והמזון המעובד, ואם אוכלים באמת רק נקי, אוכל אמיתי, אוכל מן הטבע, הרבה פעמים זה הרבה יותר קל לא לאכול את המזונות האלה. הרבה פעמים נורא קשה לאכול קצת ולעצור. ואם לא אוכלים בכלל, עושים גמילה מלאה, אז יש פתגם שאומר, אם זאת לא אופציה, זאת לא בעיה. שווה לנסות להיגמל לחלוטין. ואם זה נשמע לכם כאילו משימה בלתי אפשרית, אני יכולה להגיד לכם שעם הליווי הנכון והמקצועי, זה אפשרי, ועוד איך זה אפשרי, וזה הרבה יותר קל ממה שנדמה. ואז יש את האנשים שאומרים, אבל זה קיצוני. ואני רוצה בבקשה שתחשבו רגע, איך אכלנו לפני 80 שנה, 70 שנה, ואיך אנחנו אוכלים היום. איזה מזונות סבתא רבא שלנו אכלה, איך היא הכינה אוכל, איזה אוכל המשפחה אכלה, אז, ואיזה אוכל אוכלים היום, כולל אפילו העוגות שאוכלים, או הג'אנק פוד שאוכלים, הארוחות שלנו, איך הארוחות שלנו היום נראות, לעומת איך הארוחות נראו לבני אדם לפני 80 שנה עד 10,000 שנה. ואז תגידו לי, מה קיצוני? האם באמת לא לאכול עוגות, ולא לאכול גלידות, ולא לאכול שוקולדים, ולא לאכול לחם מעובד, ולא לאכול לחם מקמח לבן שאין בו שום, האם זה באמת כל כך קיצוני לא לאכול אותו בכלל? כי ככה בני אדם אכלו עד לפני 60 שנה. ושוטפים לנו את המוח, שאם אנחנו לא אוכלים הכל במידה, אנחנו קיצוניים. אבל מה שיש היום זמין במידה, וזה בלי כל מידה. והעובדה היא שהביולוגיה שלנו, הגוף שלנו, לא בנוי לזה. ואנשים יותר ויותר אומרים לנו כל הזמן, 70 שנה כבר, מאז שיש מזון מעובד, אומרים לנו פשוט לאכול פחות ולזוז יותר. והעובדה היא שזה לא עובד. אנשים רק נהיים יותר שמנים ויותר חולים מאיך שהם אוכלים. זאת אומרת, זה לא יכול להיות שאנשים כל כך מטומטמים שהם לא יודעים לסגור את הפה ולהזיז את הגוף, נכון? אז כנראה שיש משהו בסביבה שהיא מזיקה לבריאות שלנו. ומה שזה, זה לא חד שיש חסר בחדרי כושר. הבעיה היא שהמזון שלנו מזיק לנו. הוא גורם לנו להיות רעבים, הוא גורם לנו להיות עייפים, ואז אין לנו כוח לזוז ולעשות ולהפעיל את הגוף שלנו, והוא גורם לנו למחלות מטאבוליות שמקצרות את החיים ומורידות את איכות החיים. אז נכון, היום התרבות המזון שלנו הוא כזה, שזה הפך כאילו את הקיצוניות באכילה שלנו לנורמה, לנורמטיבי. ואני אומרת, הגיע הזמן לחשוב אחרת. תנסו לוותר לחלוטין על לחם וסוכרים. סוכרים, אנשים, אל תחשבו שסילן זה לא סוכר. סילן זה סוכר, דבש זה סוכר, סירופ אגבה זה סוכר, סירופ מייפל זה סוכר, ריבה שעשוי רק מפירות, זה הפיקו את הסוכר מהפירות וזה ריבה עם סוכר. אז תזכרו מה זה סוכר, תלמדו את השמות של הסוכר, והמילנים, זה הכל הקמחים, הם בעצם נספגים אצלנו בגוף במיידי כסוכר. אנחנו היום אוכלים אוכל שהוא לא טבעי, אנחנו אוכלים אוכל, האוכל הנורמטיבי שלנו היום
הוא אוכל שהוא קיצוני לביולוגיה של בני אדם. אנחנו לא יודעים באמת להחליף אותו בצורה טובה לחומרים. הוא גורם לנו למחלות, וזה מה שקורה היום. אז תאכלו אוכל אמיתי, אוכל שאלוקים ואמא האדמה התכוונו שנאכל אותו. מה שמוצאים בפריפריה של הסופר. מה שלא צריך תווית מזון בשביל לדעת מהו. כשאוכלים אוכל אמיתי שהכנו בבית עם חומרים שאנחנו יודעים מהו ואנחנו מסוגלים לעשות אותם, זה סיפור אחר לחלוטין מאשר אותו דבר, אותו מזון, שמכינים אותו במפעל של מזון עם כל מיני תוספות ומניפולציות ודברים שלפי החוק לא חייבים לספר לנו שעושים אותם. שזה הרצאה בפני עצמה. אבל לכן אני אומרת, אם אתם רוצים לדעת, לדאוג לבריאות המטאבולית שלכם, תעזבו את המשקל רגע. אם אתם רוצים לדאוג לבריאות המטאבולית שלכם, תורידו הילוך ענק, תנסו גמילה מסוכרים ומהמילנים שנספגים באופן מיידי בגוף שלנו, ותאכלו נקי, תאכלו אוכל אמיתי, אוכל מן הטבע, שזה מה שאנחנו נועדנו לאכול. זה מה שלא קיצוני לגוף שלנו. ואם אתם חושבים שאתם לא מסוגלים לעשות את זה לבד, שיטת היעד, התוכנית שלי, יכולה להביא אתכם למקום הזה. למה זה כל כך חשוב? כי אפילו חוץ מהעניין של הטווח הארוך, שזה באמת עוזר לנו להגיע לגיל הפנסיה בכיף, ולא להתרוצץ מרופא לרופא ומבדיקה לבדיקה ולהרגיש לא טוב ולכאוב וכולי ולהיות עם הרבה תרופות והרבה תופעות לוואי, חוץ מהעניין הזה, אם תנסו חודש ימים אפילו בלי סוכר וקמח ועמילנים, אתם תראו שיש יותר אנרגיות, יש ירידה במשקל שבא לבד בלי לעשות דיאטה ובלי להרעיב את עצמכם. אפשר לאכול הרבה אוכל ולרדת במשקל. וגם אם לא יורדים במשקל, הרבה פעמים ההיקף של השומן הבטני, שזה השומן שגורם למחלות המטאבוליות, לא זה שנמצא על הירחיים ועל הטוסיק, אלא זה שמתחת לחזה, אתם תראו שהבטן שלכם תצטמק, וגם ממש מרגישים פחות נפוחים, ופתאום סוויים בצורה נעימה מהאוכל, פתאום כל המתוקים וכל הזה, כל הקרייב הזה, הכמיהה הזאת למתוק, יורדת בצורה פלאית ממש, וזה גורם לאור להיות יותר טובה. מה עם השיניים? אנחנו כל כך מדברים על מחלות מטאבוליות ששוכחים לדבר על השיניים. מי שלא אוכל סוכר ועמילנים, לא סובל מחורים בשיניים, לא סובל מהששת. אני יכולה להגיד לכם שאני לא הכי קפדנית על צחצוח השיניים, אבל רופא שיניים שלי אמר לי, חד משמעית, הוא אמר, ציפי, את לא אוכלת סוכר, לא יהיו לך חורים בשיניים. וזה באמת נכון, אין לי. אני, כאילו, הסיבה היחידה שאני מגיעה לרופא שיניים, זה בשביל הבדיקות, כאילו, אחת לכמה זמן, וכאילו, נשברה לי שן, אז הייתי אצל הרופא שיניים. אז יש המון המון רווחים גם מיידיים ברמת האנרגיה, במצב רוח, באיכות השינה, באיכות האור, בירידה במשקל ובהרגשה כללית, הרווחה הפנימית של האנשים כשאנחנו באמת אוכלים אוכל שהוא משמש כדלק, כן? כמתן אנרגיה לחילוף החומרים שלנו, בשביל לשרוף כאנרגיה בצורה יעילה ביותר, ולעשות את הבנייה והפירוק של התאים שלנו בצורה הנכונה ביותר, הבריאה ביותר, והגוף שלנו יודע אז לפנות את הפסולת שלו בצורה יעילה ביותר. זה מגן בפני סיבוכי קורונה. אין, זה פשוט חיים אחרים. הדבר הכי שצריך לוותר, זה על הקיצוניות של האכילה שלנו היום. זאת אומרת, להשתחרר מהעניין הזה, שלא לאכול מתוקים ובצקים זה קיצוני, כי מה שאנחנו אוכלים ומזון מעובד זה קיצוני, כי מה שאנחנו אוכלים היום בעצם זה קיצוני. אז זה בעצם להשתחרר מהשטיפת מוח הזה שעושים לנו, שלאכול נקי זה קיצוני. אז אני מקווה שנתתי לכם קצת חומר למחשבה, ואנחנו עוד נדבר על זה הרבה, כי זה בהשראה של ספר שאני קוראת היום, שנקראת Metabolical על ידי דוקטור רוברט
לסטיג, זה הספר הרביעי שלו. מי שקוראת אנגלית, אני אומרת לכם, אם יש ספר אחד שאתם רוצים לקרוא על תזונה, זה הספר הזה, Metabolical, על ידי דוקטור רוברט לסטיג. אפשר לקנות את זה באמזון, אפשר לקנות את זה בבוק דפוזיטורי, ואני מאוד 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 ממליצה לקרוא את הספר הזה. הוא ממש פוקח את העיניים על מה שאנחנו נכון לאכול, מה לא נכון לאכול, ומה זה בכלל בריאות מטאבולית. אז אני מאוד מודה לפטרישה ובת אל ויפעת ונומי וצופי. בבקשה, אם אתם רואים את ההקלטה של הלייב השבועית שלי בעמוד הפייסבוק שלי או בערוץ היוטיוב שלי, אז תעשו לייק, תתנו לייק, שתפו אם אתם רוצים, ואני אשמח מאוד לשמוע מה אתם חושבים על הנושא הזה של בריאות מטבולית מול השמנה, ואיך זה מתקשר אליכם, או אולי לאנשים שקרובים אליכם. וכמובן אפשר להירשם לערוץ היוטיוב שלי, או באמת לעקוב אחריי בעמוד הפייסבוק, והקיץ הזה יש הרבה תוכניות בשבילכם. הערב אני ממש מתרגשת, כי נפתחת סדנה חדשה של משקל בריא וראש חופשי, וגם מחר בבוקר נפתחת סדנת בוקר מיוחדת לעובדי הוראה. לסדנה של מחר בבוקר עדיין אפשר להירשם, אם אתם שומעים את ההקלטה הזאת לא אחרי יום שני, הרביעי ליולי. ואני רוצה לאחל להם המשך יום נפלא, שבוע מקסים, והרבה אוכל טבעי, אמיתי ונקי. להתראות.